ממנו. קודם כל על העיקרון, לא משנה, עצם יש לך מתלוננת עליו. זה אומר שלא אכפת לך ממנו. עכשיו גם לגבי לא אכפת לך, נגיד שהאישה אומרת לבעלה, לא אכפת לך מהבית. גם זה לא נכון. קודם כל, עצם שהיא מתלוננת על בעלה, זה אומר שגם לה לא אכפת מהבית. כי בעצם הורסת את השלום בית. למה מתלוננת עליי? זה הורס את השלום בית, אחר כך זה גורם לי לא להיות מרוכז. ואת גורמת לי לא לרצות להיות בבית. אז הבית נהרס, בגלל התלונות שלך. לך לא אכפת מהבית, כי את מתלוננת, כי את מקטרת. עכשיו יותר מזה, האישה גם פרגנה לבעלה, היא אמרה לו כל הכבוד על מה שכן עשית, או שלא משנה מה הבעל אמר לה שהוא עושה, היא אמרה לו, לא, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. אז למי לא אכפת מהבית? לא. מי הורס את הבית? היא. למי לא אכפת מבעלה? את מי היא מנסה לדכא? אותו. אז היא לא אכפת לה ממנו, היא כל הזמן תוקפת אותו ומאשימה אותו. במקום שהיא תגיד, נכון, כל הכבוד, אני מעריכה את מה שאתה עושה וכו' וכו', היא רק מאשימה אותו. זאת אומרת שהיא בכלל לא אכפת לה ממנו. למה את מאשימה אותו כל כך הרבה? למה לא אכפת לך מהבית? למה את לא קולטת שתורסת את הבית? טוב. עכשיו שים לב ריכוז. דבר ראשון, תתרכז. כשהיא אומרת לא אכפת לך ממני, עכשיו, אני במקרה גם מכיר את הסיפור מקודם, כי דיברנו עליו קודם, זה הסיפור, הסיפור מוכר, דברים ידועים. אלא התארכתי את ההרבשה של דברים אחרים. למרות שהם נכונים בכל מקרה, מה שאני מסביר עכשיו, גם אם לא הייתי מכיר את הסיפור, זה 100% נכון, ואין אפשרות שזה לא נכון, זה תמיד נכון. זה עדיין לא עונה לשאלה שלה, אז למה צריך זוגיות? זו שאלה אחרת, בסדר? אבל אנחנו מדברים כרגע על הדברים כהווייתם. קודם כל כעיקרון, כשאישה אומרת לבעלה, לא אכפת לך ממני, או כשבעל אומר לאשתו, לא אכפת לך ממני, את אוהבת אותי, אני לא אוהב אותך, מה הסיפור כזה? לא משנה. עצם זה שאתה אמרת לה, את לא אוהבת אותי, זה אומר שאתה לא אוהב אותה, כי אתה לא מקבל את זה, אתה לא מקבל את כמה שהיא אוהבת אותך. אם אתה אוהב אותה, איך שהיא, אז תקבל את זה שהיא לא אוהבת אותך. לא, אני לא אוהב אותה כשהיא לא אוהבת אותי, אז למה שהיא תאהב אותך? גם אתה לא אוהב אותה. עוד פעם, פרינציפ, קודם כל עיקרון, כשמישהו מתלונן לא אכפת לך ממני, זה בעצם התלונה עצמה, זה אומר שהוא לא אכפת לו מהבן זוג, והוא לא אכפת לו מהבית, כי הרי זה דבר משפיע על דבר. זה דבר ראשון, זה ברור. והדברים האלה צריכים להיות ברורים. עכשיו, דבר שני, בנוסף לכל זה, אני מניח שאם הגבר יחפש, הוא יכול מהר מאוד למצוא רשימה של דברים שלה לא אכפת ממנו, ושהוא ביקש ממנה דברים והיא אמרה לו לא רוצה, ודברים שלא לא אכפת מהבית, כי זה אין בן אדם שהוא רק אכפת לו. זאת אומרת, אפשר למצוא לה, צריך להגיד לה, נכון, בואי נסתכל במראה ביחד, הבית שלנו נהרס, אבל בגלל מי? עכשיו אני אראה לכם, בואי נלך למראה ביחד. אתה רואה, הנה, אני פה, בגללי הבית נהרס, אבל גם את עומדת לידי, זה בגלל שנינו. לא רק לי לא אכפת ממך ומהבית, גם לך לא אכפת ממני ומהבית. קודם כל שתהיה מודעת לזה, להביא לה את כל הרשימה, את כל הסעיפים, שמה היא לא אכפת לה, והיא לא אכפת לה מהבית. אפשר למצוא רשימה ארוכה מכאן בעבודה החדשה. וכל דבר שעם זה, להביא לה, וזה עצמו הוכחה שלא אכפת לך מהבית. כל פעם שהיא מאשימה, תגיד לה, הנה, זה ההוכחה שלא אכפת לך ממני ולא אכפת לך מהבית. מי שחכם קצת מביא לה את העניין. עכשיו, מה המטרה של זה? אני מספיק חכם, אני לא יודעת איפור. בסדר, אבל אז תהיה מאוזנת. עכשיו, מה המטרה של זה? המטרה של זה, זה לא כדי להאשים אותה. לא כדי להאשים אותה, אין בזה עניין להאשים אותה. כי הגבר, אני לא אומר לו, תתחיל להתלונן עליה. המטרה היא, זה לא להגיד לו, תתלונן עליה. המטרה היא, זה להגיד לו, תגרום לה להבין שגם היא לא מושלמת. זה המהות של העניין. זה לא טוב, היא מתלוננת עליך, תתלונן עליה. זה לא המהות. המהות זה, היא מתלוננת, תגרום לה להבין שגם היא לא בסדר. זה כמו, בן אדם מתלונן על המציאות, תגרום לה להבין שגם הוא לא בסדר. נכון, המציאות דופקת אותך, ואיפה אתה שיקרת אותה? איפה אתה לא אוהב אותה? זה בדיוק אותו דבר. אתה בא מול המציאות, אומר, המציאות עשתה לי, עשתה לי. מה איתך? מה, אתה לא... אתה בסדר גמור? זה אותו דבר. בדיוק אותו דבר. כאילו, הנושא של קודם כל לגרום לה להבין שגם היא לא בסדר. עכשיו, והמומלץ ביותר זה להביא אותה למצב של הבנה שכל פעם לפני שהיא תתלונן, היא תבין שעצם זה שהיא מתלוננת, זה אומר שהיא לא בסדר. זה הכל בעיקרון, ולא משנה מה. מתלוננת, זה אומר שאת לא בסדר. כי אם את אוהבת אותי, למה את מתלוננת? אז את לא אוהבת, אז למה שאני אוהב אותך? זה קודם כל כעיקרון. עכשיו, וזה נכון גם הפוך. עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? עכשיו, בהנחה שהאישה תכיר בכך שגם היא לא וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה הרעיון?
המסר, וזה עונה גם בשאלה שלך לגבי הזוגיות, למה צריך זוגיות? אז בשימה איפה נכנס הזוגיות? עכשיו, זה לא עונה לשאלה שלך איך להעריך את עצמך, לבד זה סיפור אחר, אבל בוא נדבר על הנושא של זוגיות. עכשיו, זוגיות זה קשר יחסי. זאת אומרת, זוגיות אמורה להביא לך תועלת יחסית, לא תועלת מוחלטת. אם אתה מחפש תועלת מוחלטת, לא תצליח להיות בזוגיות. אם אתה לא מחפש שום תועלת יחסית, אתה גם לא תצליח להיות בזוגיות. זוגיות מטרתה לגרום לך להרגיש טוב יותר באופן יחסי. אבל זוגיות לא אמורה לגרום לך להרגיש הכי מאושר בעולם, היא לא אמורה, זה לא אמורה. רק כשלא אמורה, היא גם לא יכולה לגרום לך להרגיש הכי מאושר בעולם, כי אין אפשרות שתרגיש הכי מאושר בעולם, לא משנה אם בלי זוגיות. עכשיו, הרעיון פשוט, האישה צריכה להכיר בכך שמה שעומד מאחורה, איך עושים את זה, מה בדיוק אומרים לה, זה עניין אחר, אבל הרעיון הוא, זה לגרום להבין, תקשיבי, מה שמפריע לך באופן כללי, זה שאת רוצה הרבה מעבר ליחסי. כאילו, מה שעומד מאחורה, קודם כל, מה שעומד מאחורה, זה שהאישה רוצה אהבה מוחלטת. אין אהבה מוחלטת, את לא הכי יפה, לא הכי חכמה, לא הכי מוכשרת, לא הכי כלום. לא רק זה, כל מה שאת, זה גם, כל מה שאת חושבת שאת, את גם הפוך בכלל. אין אפשרות שאת תהיה אחי, אין אחי. את גם עם חסרונות. למה? כי היא... האישה הזאת, שאני אמרתי, כן, גם זה סיפור, למרות שגם לא הייתי מכיר את הסיפור, זה גם נכון, כדי שלא יגידו, הוא מכיר את הסיפור, לא, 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 גם לא הייתי מכיר את הסיפור, זה נכון. כשאמרתי שאני מכיר את הסיפור, זה בעצם מחליש, קודם כל זה כאילו מחזק את מה שאמרתי, ומצד שני זה גם מחליש את מה שאמרתי, כי אז מישהו יגיד, הוא לא דיבר עליה, הוא דיבר רק עליה, כי הוא מכיר את הסיפור, לא, לא, גם, גם עליה, כל אחת. כל אחד וכל אחד, כי זה גם יכול להיות לא מהפוכה. האישה הזאת היא סוג של עלוקה רגשית. מה זאת אומרת עלוקה רגשית? היא רוצה שהוא יגרום לה להרגיש טוב, והוא יפרנס אותה, ואין עוד מלבדו, הוא האלוהים שלה וכו' וכו', אבל היא גם מתלוננת עליו. היא אומרת לה, אתה תאהב אותי בלי תנאים, ואני אתלונן אליך אם אתה אוהב אותי בלי תנאים. כי אני אציב לך תנאים, איך אתה צריך לאהוב אותי בלי תנאים. משהו כזה. היא לא לוקחת אחריות, היא לא מפתחת את עצמה בפנים, היא לא דואגת לעצמה, היא לא מבינה שבכל מקרה היא מדוכאת, יש לה ציפיות מעבר למה שהיא יכולה לקבל, ולא משנה מה יתנו לה, היא תקטר. עכשיו זה, עכשיו האישה הזאת גם קשה לה להאמין את זה. עכשיו אז השאלה גם איך מסבירים לה את זה, כי הרי היא לא תסכים להודות שהיא באופן כללי רנה עם עצמה. תגיד, מה? ככה אתה חושב על הארי? איך אתה מדבר? סיפורים ועניינים. למרות שאפשר להגיד לה, כן, ואיך את מדברת עלייך? לא אכפת לי ממך, ואיך את מדברת עלייך? ואיך את לא מתביישת? איזה דיבורים אלה? את אומרת שאת אוהבת אותי, אז למה את מדברת ככה עליי? כי אם אני אגיד, לא, אני לא אוהבת אותך, אז למה שאני אוהב אותך? היגיון. בכל מקרה, המסר המרכזי זה שצריך להעביר לאישה, זה שאת נכון, קודם כל לא לשקר. נגיד עוד דבר, נגיד שהאישה אומרת, לא אכפת לך ממני. באמת, לא אכפת לי ממך, לא, לא אכפת לך ממני, אתה לא עושה כלום. את רוצה לדעת מה זה לא עושה כלום? את רוצה שאני אגרום לך להבין מה זה לא עושה כלום? את רוצה שאני אגרום לך להבין מה זה לא אכפת לי ממך בכלל? את בטוח שבכלל, בכלל בכלל לא אכפת לי ממך? כן, בכלל בכלל. את רוצה שנבדוק מי מחר לא אכפת לי ממך בכלל? כאילו, לא. אז למה את אומרת בכלל? למה בכלל? בכלל? כאילו, קודם כל, הרעיון זה להכניס עליה פרופורציות. קודם כל, שאלות שהיא תרד מהתיאורים הדרמטיים. לא אכפת לך ממני בכלל, לא אכפת לך זה. מה את מדברת לך? קודם כל, גם את כזאת. דבר שני, אולי את אפילו יותר גרועה, כי את מחררת מריבה עכשיו. דבר נוסף, למה את מקצינה? כי זה גם כזוג של הקצנה. כי הניסוחים שלה גם מראים שהיא מחפשת מריבה. עכשיו, והסוף חשף אותה. כשהיא אמרה לו, חשפתי את הפרצוף האמיתי שלך, בעצם נחשף הפרצוף האמיתי שלה. כי זה מראה שהיא מלכתחילה לא רצתה פתרון. כי כאילו ניסתה לגרום לו להגיד משהו כדי למצוא תירוץ לעצמה לאיזה משהו אחר. היא כאילו ניסתה מה שנקרא להוכיח את המכוון. אם סימנה מטרה, אמרה עכשיו אני אעשה מסביב עיגולים. אתה יודע מה אני כוונה? כמו פגישה שגם אנשים, איזה מקום שניסו להוכיח. כן, מנסים להוכיח איזה משהו. הם צריכים למצוא תירוץ למשהו. הם אומרים, הנה בוא, תראה, בוא נחפש תירוץ, או הנה תירוץ. אוקיי, איך אפשר למצוא ראיות? עכשיו בוא נמצא את הראיות. עכשיו, כשהיא אמרה נחשף הפרצוף שלו,
שבעצם מה שהיא לא יודעת זה שדחסה בפרצוף שלה. כי זה מראה, רגע, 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 אז דחסה בפרצוף שלה, כי בכלל לא רצית שאני אפתור את זה, כי אם רצית, למה לא אמרת לי את הכן יכול? זאת אומרת שאת שיקרת. זאת אומרת שאת מראש כבר שאמרת שאפשר יותר את שיקרת. כי אם את באמת חושבת שאפשר יותר, אז למה את לא אומרת עכשיו אפשר יותר? אתה מבין? זה סוג של תרמית. עכשיו, היא מניפולטיבית וזה, והבעל לא מספיק חכם, למה הבעל לא מספיק חכם? עכשיו בוא נדבר על הבעל, למה הבעל לא מספיק חכם? כי גם הוא מניפולטור. את מי הוא מרמה? את עצמו. איך זה מתבטא שהוא מרמה את עצמו? שהוא מאמין לה. כי אם הוא לא היה מניפולטור, אז הוא לא היה מאמין לה. זו הרואה איפה היא משקרת, ואז הוא יכול להראות לה את זה. אבל הוא מניפולטור באופן כללי, אז כל מה שעושה מניפולטור, ברוב שהוא כבר משוגע, אז הוא פוגש משוגע אחר, אז הוא כבר מאמין גם במשוגע השני, כי הוא לא יודע שרגע, אבל עובדים עליך. הוא לא, הוא כאילו, הכל זה מרמה אחת גדולה, רק מה השאימות, הוא אומר, נכון, נכון, אני אשם, טוב, בסדר, אז זה הסיפור. עכשיו, המסר הכללי זה בעצם להגיד לאישה, תקשיבי, צריך לעשות תאום ציפיות. תאום ציפיות אומר שאכפת לי ממך ומהבית באופן יחסי, לך אכפת ממני ומהבית גם באופן יחסי, ואם היא תגיד, לא נכון, אני אכפת רק ממך. להוכיח לה בשנייה אחת שלא אכפת לה רק ממנו, להגיד לה איזה נשא את מתלוננת עליי, זה מראה שלא אכפת לך ממני, כי את רוצה שאני אשנה את החיים שלי בשבילך, אז את לא מתחשבת מה שאני רוצה. זאת האמת, איזה נשא שאפילו מראה לך, תזוז שמאלה, אז לא אכפת לה ממך. למה, אם אכפת לה, למה שאני זוז שמאלה? נוח לי פה, למה לזוז? עכשיו, המסר הוא, זה ליצור סוג של מערכת, זה ממש מורכב. אני יודע שזה מורכב. נכון? כאילו זה לא נגמר מהדברים הקטנים, זה מורכב מאוד. אני, תראי, הרעיון זה לשנות את התפיסה. המטרה הכללית היא לגרום לאישה, קודם כל להבין, המטרה היא זה להפוך את כל הזוגיות ממוחלטת ליחסית. כדי שהזוגיות תצליח, היא צריכה להפוך ממוחלטת ליחסית. יש לי חלוקה קטנה, אני אגיד לך בדיוק. חלוקה? עכשיו אישה עכשיו. זהו, יש לך חלוקה. אני רוצה ש... תגידי לך, שבת שלא הבנתי. לא, אני הבנתי, אני רוצה שהיא תסביר. תקשיבי, אני לא צריך תמלול. אני הבנתי למה, אני רק מלמד אותך. אם אישה, אוקיי. היא מפרנסת ומגדלת את הילדים, היא עושה הכל לבד. כן. טוב לה עם עצמה. כן. מה היא צריכה לדעת את זה? אם את לא צריכה אותו, אז למה את מתאמנת עליו? היא צריכה אותו? מה האמת, היא צריכה אותו או לא צריכה אותו? היא צריכה אותו. לא עושים לה, נתת תשובה. אבל דקה, אבל דקה. אני שאלת אותך שאלה כזאת. אתה אומר שאישה צריכה להיות מודעת לעצמה, אוקיי? לא אישה, כל אחד מבני הזוג. והיא באה בתלונה לבני... שומעת רגע, שומעת, כל אחד מבני הזוג. והיא באה בתלונה לאדם שנמצא איתה, היא לא אכפת לה ממנו, כי הוא מלכתחילה, מקום התלונה, זה מקום שאני מתלונן על מה שקיים, ואם אני מתלונן זה ברצון לקבל שלי, אוקיי? ככה אני מבינה. אבל... באיזושהי נקודה... זה אומר שאתה לא אוהב בלי תנאים. אוקיי, אבל באיזושהי נקודה, כשמגיע ילד למשל, צריך ליצור איזושהי שותפות. צריך או רוצים? רוצים. רצון, אוקיי. אוקיי. לא צריך כלום, רוצים. כי אם צריך, אנחנו בבעיה. לא רוצים כלום, השאלה מה... לא צריך כלום, השאלה מה רוצים. אני מנסה להבין, כאילו. אוקיי. מה התפקיד של הגלוב? אז כאילו, לא מבינה. אני אמין לך, אני אמין. מה התפקיד של האישה? מה התפקיד של האישה? כן. לקיים את הפוטנציאל של שמה הגיע לפה. גם התפקיד של הגבר לקיים את הפוטנציאל של שמה הגיע לפה. אבל מה זו סוגיות, אני לא מבינה. אבל לא הבנתי למה את שואלת על הגבר. מה נתפס לגבר עכשיו? אני מנסה להבין מה התפקיד של הגבר בזוגיות. מה התפקיד של האישה בזוגיות? מה התפקיד של האישה בזוגיות? להיות בסיס פורה. הגבר הוא בסיס פורה לפוטנציאל שלה. תודה רבה. אתה לא מוצאינות. עניתי לך. איזה שאלה הזאת? עכשיו עניתי. מה עניתי לך? יש לו בסיס קורא, בקיצה של אישה. מה שונה גבר מהאישה? אני לא מבין בכלל. מה קשור גבר ואישה? חשבתי שבגלל אין הבדל בין גבר לאישה סוף פסוק נקודה, זה הכל. שתי ישויות שחושבות שביחד אין להם יותר טוב מאשר בכל אחד לבד, זה כל הסיפור. אין הבדל בין גבר לאישה, התפקידה של הגבר, התפקידה של האישה זהה,
זה בסך הכל שני בני אדם שהם החליטו שהצורה הזאת והצורה הזאת חושבות שביחד יהיה להם יותר נחמד ביחס לרצונות שלהם באותו רגע. זה כל הסיפור. לא אכפת לי מה הרקע, אני מבין שיש משהו יותר חמור מהרקע. טוב, הנושא פשוט, הנושא הוא שצריך להפוך את הזוגיות, את תפיסת הזוגיות ממוחלטת ליחסית. אם בן אדם מנסה, יש גם לזה שורש, כי אם בן אדם מנסה לקבל תועלת מוחלטת ממשהו יחסי, הוא ישנא אותו. כי גם לזה יש עצמו שורש. כל אינטראקציה, מישהו אומר, נמאס לי בעבודה, נמאס לי בזה, נמאס לי בשם, לא משנה, בכל דבר, נמאס לי מהבית, לא משנה. שאלה היא, עד כמה זה נובע מכך שהוא הופך את היחסי למוחלט. אם בן אדם מצפה לקבל תועלת רגשית מוחלטת מדבר יחסי, הוא יהיה אומלל מהר מאוד. וזה אחד הביטויים של זה לרגע למה. כי שום דבר יחסי, כמו שום דבר בעולם, הוא לא מוחלט. אין שום דבר מוחלט בעולם. ולכן, אין שום, מה זה מוחלט? אין שום דבר שלם בעולם. ולכן אתה אף פעם לא יכול להשיג שלמות מול שום דבר בעולם. הנגזרת של זה, ולכן, אוקיי, יש אין סוף דברים. שום דבר אין מושלם, ולכן אתה אף פעם לא יכול לקבל שלמות מדבר מצומצם. ולכן, אם אתה תרצה לקבל שלמות, שלמות אינסופית, מדבר מצומצם, אתה תזבול, אתה בוזר את עינך לסבל, כי אי אפשר לקבל שלמות מדבר מצומצם. אחד הביטויים של זה הוא, שאם בתוך זוגיות אתה מצפה לקבל שלמות רגשית מאינטראקציה יחסית עם מישהו מצומצם, אתה תסבול. זה כל הסיפור. עכשיו, האישה הזאת הספציפית היא מתחזה, ומה היא מתחזה? היא כאילו אומרת, תראה, אני מושלמת, כי אם היא לא מושלמת, היא לא הייתה מדברת בכל כך ביטחון שהיא מאשימה אותו, אבל היא כאילו מושלמת, ועכשיו אתה אשם, ולמה הוא אשם? הוא כן באופן יחסי עוזר, לא. היא רוצה מושלם, וביחס לזה שהיא רוצה מושלם, אז גם היחסי שהוא נותן גם זה לא שווה כלום. אני אצלך עכשיו בדבר, עכשיו מה האישה צריכה להבין? האישה צריך לעשות איתה תאום ציפיות, להגיד לה, תקשיבי, בוא ננסה להבין אחד את השני, מה בכלל הציפיות מהזוגיות? היא תגיד, אני מצפה, אז הוא אומר לה, מה שאת רוצה מקבלת, הכל מקבלת, עכשיו בוא נבדוק רק מה את רוצה. ולא אומרת לה שמה שהיא רוצה לא הגיוני ולא אפשרי. עכשיו כל פעם שהיא אומרת, כן, אני רוצה, להגיד לה בסדר, אבל גם מה צריכה לתת את זה? זה גם כן שיטה, אם מישהו אומר אני רוצה ואתה לא יכול לתת לו את זה, אז מה שאתה צריך לעשות זה להגיד לו אני אתן לך את זה, אבל גם אני רוצה משהו ולתת לו משהו קשה כמו שהוא ביקש. קודם כל להגיד לו, נכון, מה את רוצה? שאני ישן שעה בלילה, שעה בלילה כל שער הלילה אני זמין עבורך? מקובל. ממחר את ישנה חצי שעה. למה? אבל אני לא יכולה. אין לא יכולה. חצי שעה. אי אפשר. מה זה אי אפשר? אי אפשר. אי אפשר, גם אני אי אפשר. מה הסיפור? קודם כל, שקודם כל להבין, הדבר הבסיסי שדופק שם את הזוגיות, זה שהיא מצפה לקבל אין סוף מצמצום. זה המהות של היה. עכשיו, מה שצריך לתת לה, מה צריך להסביר לה, תקשיבי, נכון, את חובה שלא מספיק אכפת לי ממך. עכשיו, האם בכלל לא אכפת לי ממך? בוא נבדוק. עכשיו, אם תגיד, כן, בכלל לא אכפת לך ממני, אז פשוט ממחר אומר לה, טוב, את רוצה, את לא חוזרת בך, לא אכפת לי ממך בכלל, יפה. עכשיו אנחנו נעשה את גם מה זה לא אכפת לי ממך, ופשוט לקום מהכיסא וללכת. אוויר, היא לא קיימת, היא מבקשת כלום, היא נופלת לרצפה, לא ראיתי אותך, לא אכפת לי ממך. זהו, כלום לא אכפת לך ממנה. שום דבר. קודם כל שתגיד, נכון, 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 הזכרתי, אכפת לך ממני. נכון, זה יפה. עכשיו, אז קודם כל שהיא תכיר בכך שכן אכפת לו ממנה, זה לא שלא אכפת לו, אכפת לו ממנה. אז למה היא אומרת, לא אכפת לך ממני? הכוונה היא לא מספיק, אני לא מספיק. ולא אני אומר לחובה, אני ביחס למה שאני רוצה, אני לא מספיק מקבלת את מה שאני רוצה. אלא אוקיי, קודם כל, עכשיו שזה יותר אמת. מה יותר אמת? לא אכפת לך ממני? או אני רוצה שיהיה אכפת לך ממני פי מיליון, וגם אז אני אתלונן, אבל את זה היא שומרת בסעיף למטה. רוצה שאכפת לך ממני פי מיליון, אבל אני לא מרוצה מעצמי. עכשיו, קודם כל שאישה צריכה להכיר בכך שהגבר כן אכפת לו. עכשיו, והיא צריכה להכיר בכך שבעצם התלונה היא לא רק על הגבר, היא גם אופן כללי, שהיא רוצה שאוהבו אותה, מה היא למה שהיא מקבלת? עכשיו, ואיך פותרים את זה? תגיד, טוב, ומה עושים עם זה? זאת אומרת, יש שתי אפשרות. אפשרות אחת שאני אשקיע יותר, שהגבר אשקיע יותר. אפשרות שנייה, שגם תמלאי את החיסרון הזה בכוחות עצמך, או שתוותרי עליו או משהו. עכשיו, הקטע הוא הרעיון של מה שאני מנסה להעביר,
זה ליצור סוג של איזון. קודם כל, שאישה תראה גם את החסרונות של עצמה, שזה בסיפור, לא סופר, סופר רק החסרונות שלו, והוא רק לא בסדר, הנה הוכחתי שאתה פושע. קודם כל, שאישה תראה את החסרונות, גם את החסרונות של עצמה, כדי ליצור סוג של איזון. דבר שני, שאישה לא תקציב ולא תגיד, לא אכפת לך ממני, שזה גם כן שקר, שזה מראה שמחפשת מלחמה, כי בעצם מנסה להשיג דבר שהוא בלתי אפשרי, זה נקרא לחפש מלחמה, היא מקצינה. בניסוחים, זה מראה שהיא לא חפשת את הפתרון, היא חפשת את המריבה. כי מדברת בצורה לא פרופורציונלית. למה את מדברת בצורה לא פרופורציונלית? אם את באמת רוצה פתרון, אז למה את לא אומרת נכון, אני מעריכה את זה ש... אבל אני רוצה גם. אבל את אומרת, לא, לא, למה? כי את רוצה אולי להתגרש, את רק מחפשת תירוץ. יכול להיות. אבל שיהיה לה ברור, את רוצה לחרחר מלחמה, את יוצרת מריבות. למה אני יוצרת מריבות? ומה שאכפת לי ממך, את מפרגנת, את זה, או שרק את מתלוננת? המטרה של כל המסר הכללי זה לשים את הדברים כפי שהם על השולחן, שהאישה תבין מלכתחילה שאף פעם לא תהיה זוגיות מושלמת, שהיא עצמה לא מושלמת, שלא משנה מה הבעל יעשה, זה לא יהיה מושלם. ובתוך כל זה לנסות למצוא איזון, איך אפשר להתחשב ברצונות שלו, איך אפשר להתחשב ברצונות שלה. זה כל הסיפור. עכשיו, לשאלתך, אם בן אדם באמת יאהב את עצמו ב-100% מבפנים, באמת הוא לא יצטרך זוגיות. אבל מאחר שבן אדם לא אוהב את עצמו ב-100% מבפנים, אז הוא כן צריך זוגיות. אבל אם הוא לא ידאג גם לאהוב את עצמו בפנים, אז הוא לא יצליח בזוגיות, כי זוגיות אף פעם לא תספק לו את הלאהוב את עצמו בפנים. עכשיו, אז זה סוג של איזון. גם תאהב את עצמך מבפנים, וגם מבחוץ. זה הסיפור. כן. עכשיו, כל מה שאמרתי, זה נכון, כל תחום ותחום, כל תחום ותחום, למה רע לך? כי אתה רוצה תועלת מוחלטת ממשהו יחסי. נכון לגבי כל תחום. שאלה אחת, לגבי המבנה של המהות והצורה של הטענות, איך זה בנוי? חלק קשנתי לי. אני אסביר לך, שהאישה... אני אסביר לך, כשהאישה אומרת, אני לא מרוצה, את לא אכפת לך ממני, לא מרוצה ממך, נגיד. עכשיו, מה אתה נגיד רואה, מה האדם רגיל רואה, אומר, הוא רואה רק את הלבוש החיצוני. היא לא מרוצה ממנו, זה הלבוש החיצוני. אבל יש תהליך, יש פה צורה, שהיא חובה חוסר שביעות רצון באופן כללי, כי יש מדרגים, היא חובה חוסר שביעות רצון מזה שהיא לא מקבלת המציאות איך שהיא. קודם כל, רע לה מכך שהיא לא מקבלת המציאות איך שהיא. זה הבסיס. עכשיו, מה באופן ספציפי לא מתאים לה במציאות? ההתנהגות הספציפית של הבעל. עכשיו, אבל אז אתה כבר מבין שההתנהגות הספציפית של הבעל זה כבר בעיה פרטית שיש לה. זה לא הבעיה הכללית. הבעיה הכללית היא שהיא לא מקבלת החיים השם. הבעיה הכללית שלה, שרע לה, זה בגלל שהיא לא מקבלת המציאות איך שהיא, בלי קשר לכלום. זאת בעיה כללית. זה לא שימוש, יש מישהו אחר שהיא מאושרת ממנו. אין שום דבר שהיא מאושרת ממנו. גם אם תגיד מאושרת, יש מישהו אחר שהיא אוהבת אותו בלי תנאים, יש מישהו אחר שהיא... גם זה אין. לפני השאלה? כן. אוקיי, מה את רוצה להגיד? אני חושבת למבנה שלה, אני חושבת, שיכול מאוד להיות שיש פה גם עניין של קורבן. כי ברגע שאני, מנקודת המוצא, זה נכון שאני, כל מה שאמרתי, אבל גם בין היתר, קורבן. כי ברגע שאת קורבן, את חייבת תמיד להצליח, והמטרה שלך, כקורבן, הוא תמיד גם מעבר לזה, גם להגיע לניצחון, ולזה אתה צריך להצליח. וגם העניין הזה שבמרוך שרוצה לסיים את העניין, זה ברור. אני מחפש את הרוצים. אני מחפש את הרוצים, אבל במקום הראשוני זה גם קורבנות. זה מקום שתמיד רע לי, תמיד חסר, לא משנה מה שיקרה לי, זה לא טוב. אבל זה נכון באופן כללי, אבל זה נכון לגבי כולם. כולם קורבנות לצורך העניין. לא, באדם שיודע לאהוב את עצמו, זה לא קורבנות. כולם קורבנות. ברור, אבל אצל כל אחד זה בכמות אחרת. נכון, כל אחד מוודא את זה. במקום הזה, ברגע שאת... רוצה לנצח, ואומרת, לא אכפת לך ממני בכלל, זה נכון שאתה... השקר, עכשיו יש עוד דרך לדעת עד כמה הלב שלה נקי או לא. לפי כמות השקרים שהיא משקרת. אם בן אדם מחפש שלום, אז הוא לא מסבך את הבעיה מעבר למה שהיא. הוא אומר, תראה, זה עשית את העבודה, זה לא עשית את העבודה, תסיים את החלק שעשית. אבל אם הוא בא למישהו ואומר לו, לא עשית את העבודה בכלל, זה כי אתה רוצה לפטר אותו, זה לא בגלל שאתה רוצה שהוא ישלים את העבודה. יש מישהו שאתה רוצה לפטר אותו. אז לא משנה מה הוא עושה, אתה אומר, אתה לא רואה את מה שהוא עושה, אתה רואה רק את הרב, אומר לו, עשית את המקצים, כי אתה רוצה לפטר אותו. אבל אם אתה באמת רוצה שהוא יסיים את העבודה,
אז אתה אומר לו, רגע, נכון שזה עשית טוב מאוד, בוא תעשה גם את זה. אבל לפי כמות ההקצנה והשקר והרמייה העצמית, ושהיא בכלל שכחה שגם היא לא בסדר, ושהיא מעמידה פנים כאילו היא מי יודע מה, זה מראה שיש לה בעיה הרבה יותר בסיסית. במערכת זוגיות יחסית, אין משברים? יש. מה? יש, אין סוף אפילו. אז איך נדע להבחין מנובעת נושא? איך נדע להבחין אם המשבר בזוגיות נובע מזה שמצפים שהמערכת הזוגית תשלים חיסרון ילד מוחלט, לעומת ש... הוא מחפש את הצד השני והוא לא מוצא אותו. מה שאני הבנתי, ש... אתה הבנת מה הוא רוצה לשאול? הוא רוצה לשאול את השאלה, עכשיו אני ידעתי שהוא לא הצליח לשאול אותה, כי הוא לא מבין, הוא לא מבין מה, הוא רוצה לשאול משהו והוא לא מבין מה הוא רוצה לשאול, אז הוא בא לסגנן את זה ועד הראש לא מסתדר לו. כן, הוא, כן, איך נדע, האם זה בגלל שהיא רוצה מוחלט והיא לא יכולה לקבל אותו בגלל ש... שהיא ביחסי אופן פחים יש לה חיסון. איך יכול להיות חיסון אותה? איך יכול להיות חיסון? אם אתה אומר, אני לא רוצה מושלם, אז זה מושלם. לא, היא מבינה, נגיד, היא מבינה שהזוגיות צריכה להשלים לה חיסון יחסי. צריכה להשלים לה? היא רוצה. רגע, צריכה להשלים לה באופן מוחלט את החיסון היחסי? קודם כל, כל חיסון יחסי. קודם כל, כעיקרון, כל חיסון, אתה כנראה פספסת. כל חיסון יחסי. השאלה, האם המילוי שלו מוחלט או לא מוחלט? נכון. יפה. אז מה אם עכשיו, היא רוצה למלא באופן מוחלט חיסרון יחסי. אי אפשר למלא חיסרון יחסי באופן מוחלט. אפשר למלא חיסרון יחסי באופן יחסי. למה אי אפשר באופן מוחלט? כי במציאות שום דבר לא מושלם. אז איך נדע להבחין, אם המשבר בזוגיות נובע מהתפיסה שלה, שהזוגיות אמורה לתת לה מילוי מוחלט, לעומת... לעומת, כן. מה לעומת מה? לעומת מילוי יחסי. מה מילוי יחסי? שלמות יחסית. אני אענה לך. הוא שואל שאלה אחרת. הוא שואל איך נדע כשהאישה מתלוננת, האם מתלוננת בגלל שפשוט הראש דפוק והיא רוצה שלמות מוחלטת מבן אדם מצומצם עם יכולות מוגבלות, או שהתלונה שלה, עכשיו תראה, עכשיו אפשר לראות שבאמת הוא לא בסדר. עכשיו באמת הוא לא בסדר, אי אפשר לסגנן את השאלה ככה, כי הוא אף פעם לא באמת לא בסדר, הוא גם אף פעם לא יכול להיות באמת בסדר. תראה, השאלה שלו זה לבוש של שאלה אחרת, השאלה שלך זה לבוש של איך אני יודע אם רע לי כי אני פשוט מצפה שדברים יהיו מושלמים, או רע לי כי המציאות באמת לא בסדר. בדיוק אותו שאלה. הבן אדם אומר רע לי. איך אני יודע אם רע לי מכך שאני מצפה שהמציאות תהיה מושלמת והיא לא יכולה להיות מושלמת, או שרע לי מזה שאני אישי באמת לא בסדר כרגע. זה באמת לא בסדר כרגע. אמרנו, היא לא יכולה אף פעם לא בסדר. זה בדיוק אותו שאלה. אתה שם לבסדר את השאלה. האישה, אז אתה תבין, זה בדיוק, זה אותו שכל שזה, תראה. אתה אומר, האישה מתלוננת על בעלה, אתה מתלונן על המציאות, אותו דבר. אותו אחד, אתה עם האישה מתלוננת על בעלה, אתה מתלונן על המציאות. עכשיו, הבעל נותן לאישה צורת חיים מסוימת. האישה לא מרוצה מזה. המציאות נותנת לך צורת חיים מסוימת, אתה לא מרוצה מזה. עכשיו, למה האישה מתלוננת? באופן יחסי, טוב לה, אבל היא רוצה הרבה מעבר. אותו דבר אתה, באופן יחסי טוב לך, אתה רוצה הרבה מעבר, עד כאן אותו דבר יפה. עכשיו, אם האישה הייתה אומרת, וואלה, אני טוב לי מבפנים, לא אכפת לה מה קורה בחוץ. אם אתה היית אומר טוב לי מבפנים, לא אכפת לך מה קורה בחוץ ומציאות, אותו דבר. עכשיו, מה קרה, עכשיו מה בעצם עשינו? את כל האחריות על מי גלגלנו? על המתלונן. כל האחריות, אתה מתלונן, אתה בבעיה, למה מתלוננת? אתה אחראי. עכשיו, למה זה מלחיץ אותך? יש בזה בתת מודע זה מלחיץ אותך בעוד דבר, אלא מרגע, רגע, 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 ואז כל פעם שאתה מתלונן על המציאות, החיסרון הוא בך. כי אם נגיד שרק האישה אחראית, אז גם רק אתה אחראית בזה שאתה מתלונן על המציאות. עכשיו, מה אתה שאלת? אתה אמרת, איך נדע האם רע לאישה בצדק או לא בצדק, האם רע לה מזה שהיא פשוט מצפה לקבל משהו בלתי אפשרי, או מזה ש...